אורן... כן, אורן עברה פיסול קו לסת לא מוצלח, עם המטומה נורא נורא גדולה באחד הצדדים. המטומה המוגזמת, כאילו זה היה איזשהו... זה היה לדעתי הרמוס של הפיישל, שזה... וואו, תחשבו כמה דם יוצא משם, ואיזה המטומה ענקית. עם קנולה, כן. חומר מאוד חזק, והיא הייתה צריכה לעבור הזרקות של סטרואידים במיון כדי להימנע מקומפרטמנט סינדרום, ממי שמכיר. שזה ממש לחץ על השריר שיכול לעשות נמק של השריר. אז קחו בחשבון שאתם צריכים להיות זהירים גם עם קנולה, וזה לא אומר שאם אתם עובדים עם קנולה, אתם יכולים להתחרע כמה שאתם רוצים ולשים כמה חומר שאתם רוצים. סנטר אני אף פעם לא מזריקה יותר מ-1 cc בסשן. את יכולה להרים את הראש? כי זה אזור נורא נורא צפוף, עם כלי דם מספיק חשובים וטרמינליים, אני לא מתעסקת איתו. 1 cc per session, כלל אצבע. עכשיו, מה מעצבן אותי באף? זה אף שנותח, פעם או פעמיים? פעם אחת. פעם אחת? זה ניתוחים קצת של פעם, שהסחוס נורא בולט מקדימה, שהוא לא מספיק עדין, יש לו סלופ נורא נורא יפה מהצד, כן, אבל... כל הניתוח היה, אגב, באזור הזה. אבל בפרונט הוא רחב לי מדי, והוא מרחיב לה את הפנים ועושה לה פנים גסות. אז מה שכן אפשר לעשות זה פשוט לעצר אותו, ליצור אשליה של הצרה, כי בעצם אני מוסיפה חומר. זה יהיה נורא נורא פשוט, אני אראה לכם. בסדר? לגבי הקו לסת, שוב, אין המון המון עבודה בקו לסת. אנחנו לא כך. לא, גם לא טוב, כי אני צריכה שכל הגוף שלך כאילו יהיה הצידה. בדיוק. כאילו אין הפרדה מושלמת בין הלסת לצוואר. אז אפשר בעדינות, עם הווליום, אם אתם זוכרים, זה החומר היחיד שאני משתמשת בו, ליצור מין איזושהי אשליה של עצם בולטת כאן, לכל האורך, סליחה, סנטר בעיניי לא צריך. אתם מסכימים? סנטר נראה, מה הוא? דחוס, מה, אחורי? בואי נעשה ריקץ ונבדוק, יכול להיות שאני טועה? לדעתי לא צריך שם כלום. שאם הייתי כבר מעצבת את קו לסת, לא הייתי עושה שם כלום. הבעיה היא, מה הבעיה שלי? שהוא כבר בולט. כשאנחנו מסתכלים רק על הסנטר, לא על כל הריקץ, רק על הסנטר, יש לו צורה נורא נורא יפה. אם אני אוסיף לו סנטר כדי להשלים לריקץ, הוא כבר יהיה סנטר מכשפה. הוא קטן, מתאים לפנים שלו. הוא מתאים לפנים. מי שבעצם הורס לי את הפרופורציה, לא בקטע רע, זה לא מכוער. זה השפה התחתונה. היא זו שיוצאת מפרופורציה. ובגלל שהיא יוצאת מפרופורציה, היא יוצרת תחושה שהסנטר קטן מדי, אבל הוא לא מושלם. אבל השפתיים עשו לה. לא, זה השפתיים שלה. שאלה מהבית. אבל אתם מבינים, זה מבנה מיוחד. זה מבנה של שפתיים תחתונות מאוד דומיננטיות, שגורם לתחושה שהסנטר קטן, אבל הוא לא. תגידי, ולא יודע אם היא פרופורציה שפה נעימה? מסכימה, כן. אז בקיצור, ברגע שאני מסמנת לי את הקו שאני רוצה לייצר... כן, אני יודעת, זה יהיה בדיוק לצד השני. אני אראה להם בשקיבה פשוט את הטכניקה. אוקיי, תסתכלי עוד פעם בפרונט קדימה, אני רוצה לסמן לרופאים מה אני רוצה לעשות לך באף. שימו לב, הקולומלה נמוכה פה. אז אם הייתי צריכה נגיד להרים לטף, לא הייתי עושה את זה, כי הייתה נראית כמו חזיר, אז לא הייתי נוגעת בה בכלל. מה שכן אני רוצה לעשות, זה לעצר אותו. איך אני מצרה אותו? אני מוסיפה פה פס של חומצה הלורונית, ובעצם אני עוצרת כמו מין אוהל כזה. ואז אתם תראו איך היא נראית שונה, משמעותית. עם אחת. עם אחת, אף מנותח, זה אומר כמויות ממש ממש קטנות. בדוק? יאללה, שכבי. דיפ לאף. זוכרים? דיפ לאף ולא ווליום, בניגוד לחברות אחרות ששם ממליצים לכם על הג'יפריים הכי גבוה, פה לא צריך. דיפ. דיפ זה לאף. מחט 27, זו שאני מקבלת עם החומצה, זאת הכי טובה לי. אני ברשותך דווקא...
הפוך לי, בגלל שאני שמאלית, אני באה מפה לעשות אף. אז אנחנו נתחלף, נראה לי. אני רוצה לעבור לכל האורך. אתם תתייחסו לזה כמו אף לא מנותח, רק בשביל להבין מה הטכניקה. אני כמעט ולא מזריקה מפה ומעלה, כי זה נראה לא טוב, זה נראה כמו אבטר, ואז כולם נראות מהצד זוועה. אני מתחילה להזריק מפה, תמיד תופסת את שני הצדדים, כי בעצם ככה אני חוסמת את הכלי דם, ואני לא מאפשרת לחומר לזלוג לצדדים. דקירה ב-90 מעלות לתוך העצם, כמות מיניאטורית של חומר, ויוצאת. מחזיקה עוד שנייה, כדי שהחומר לא יזלוג לי לצדדים, בכל זאת זה דיפ, זה לא אולטרה דיפ, אני לא רוצה שהוא יברח לי לצדדים, ועוזבת. בלי אספירציה, כן? זה לא יעזור לך, תעשי אספירציה, תזוזי מילימטר, לא רלוונטי. אם את מסוגלת להבטיח לי שאת עושה אספירציה ולא זזה בכלל במהלך כל המנוברים, תעשי. אבל אם לא, זה חסר טעם, זה לא רלוונטי. אני ממשיכה לאורך כל החלק הבוני, אך ורק בבולוסים. כמה? אפס כמה? 0.05. אוקיי? מה זה? פריוסטלי, בלוב רטרוגרייד ולא כלום, על העצם. ברגע שהגעתי לחלק הסחוסי, אני עוברת לפסים רטרוגרדים. גם תופסת בצדדים. שטחי, שימו לב באיזה עומק אני. אוקיי? כי אני בעצם רוצה להראות מראה של עצם. אוקיי? ממשיכה. אם זאת לא הייתה אורן, זה היה ממש כואב לה עכשיו. היא הייתה מודיעה לנו שזה כואב לה. לא, זה לא נעים, אבל זה בסדר. כן. סביר. אם יש מקום שאוהב לדמם בטירוף, זה אף, קחו את זה בחשבון, והוא מתנפח יחסית מהר מתחילת ההזרקה. אז אתם לא יכולים לקחת את הזמן ולעשות אף חצי שעה. כי אז תוך כדי עבודה יתנפח לכם אף וכבר לא תראו מה אתם עושים. אז אף זה משהו, זה זבנג וגמרנו, זה לעשות ולסיים. יש לנו פה עוד עצם קצת שטוחה פה, אני רוצה עוד טיפה לסדר אותה. אנחנו בחלק הסחוסי הזה, אני אעשה כן איזשהו פס רטרוגרדי קטן. כל מטופלת של אף, אתם נותנים לה לחכות רבע שעה מחוץ לקליניקה שלכם אחרי שהיא סיימה, כי אם יש איסקמיה, היא לא מגיעה מיד, היא מגיעה תוך רבע שעה. בסדר? אני מסתכלת מהצד אם ישר לי. כן, I know. יש לי פה עוד בור קטן, אני רוצה למלא אותו. לא עשיתי לך בסוף שפה עליונה, לא זוכרת, לא עשינו, נכון? רוצה? איזה שאלה, ברור. דה. אני בודקת מה חסר לי מהצד, כי אף היה סולד, אני רוצה שהוא יישאר סולד כמובן. וכשאתם מפסלים אף, אתם צריכים לבוא אליו משני הצדדים. ברגע שאני אסיים את הצד הזה, אני רוצה לראות מה קורה בצד ההוא, כי לא תמיד זה סימטרי במיליון אחוז. סבבה. נעבור, נראה מה קורה פה. אספירציה, אני לא מאמינה בה, רוב הפלסטיקאים בעולם לא מאמינים בה, כי היד שלך זזה מיליון פעם עד שאתה עושה אותה. אז היא לא רלוונטית באותו רגע. גם רוב האיסקמיות הם קומפרשן, הם וסקולר קומפרשן, פוסט הזרקה שקורית 24 שעות אחרי, ואז היא לא רלוונטית. אוקיי? האספירציה... כמויות מזעריות של חומר על כל הזרקה, תראו, אני הזרקתי 0.4, כאילו, על כל האף, על כל האורך. בסדר? זה כל הכמות. וכמויות ממש ממש קטנות. החומר הזה הוא בלי לידו, אז אני פחות מודאגת שהיא לא תרגיש שיש לה איזשהו כאב יוצא דופן. והבצקת שלו היא מינימלית, ובצקת מינימלית מורידה את האפשרות שיהיה לי קומפרשן פוסט הזרקה. אז פשוט לאט. ואפים מנותחים אני מציעה לא לעשות בהתחלה, בכלל. נגיעה אחרונה פה במרכז וסיימנו. להרים את האף צריך מלמטה או... כן, מלמטה.
אם יש פה מישהו שיש לו דוגמה נף, נראה. יש מישהו? נעשה לך, נרים לך תף. אני רוצה שתשבי שנייה רק בשביל שהם יראו איך שאף נראה יותר צר, הוא קצת נפוח עכשיו, כי אף ש... וקצת... אוקיי? שימו לב, תנסו להימנע מהזרקות פה, בכלל, בין העיניים. זה פשוט לא נראה טוב. אז בואו נתרכז, חברים. בואו נמשיך. חשוב מה אמרה, שלא יהיה טעויות. לא להזריק בין העיניים ומעלה. זה לא נראה טוב. גם אם זה האזור של הגוונון שצריך למלא. אם זה האזור שצריך למלא, למצוא דרך אחרת לגרום לאף להיראות טוב יותר, בלי לעשות את זה. כי זה לא חוכמה ליישר את האף וליצור אבטר. אני רוצה טיפה, עם מה שנשאר לי, יש לי דיפ. זוכרים למה עוד הוא מתאים? לשפתיים. אנחנו טיפה נאזן, אין לי דרך להקטין את השפה התחתונה. יש לי דרך לאזן אותה עם העליונה, נכון? אז אנחנו טיפה נוסיף את החומר הזה לשפה העליונה, כדי לאזן את החוסר פרופורציה. היא צריכה ממש מעט, כן? כי השפתיים הן עדיין דומיננטיות. אז אין צורך להתפרע פה, תודה. אין צורך להתפרע פה, זה באמת בדיוק מה שאני צריכה, יש לי פה 0.6, זה 0.3 לכל צד ופתרנו את הבעיה. תשחררי. לא, אתה צריך עוד אחד, זה אותו מזרק. בשביל הפרסומת. שימו לב, אני סנטימטר, מילימטר, אפילו יותר, מתחת לוורמיליון. כי ככל שהברקוד יותר דומיננטי, ככה אני מתרחקת ממנו יותר. אותה שיטה בדיוק, תראו איפה המחט שלי, שטחית. עד כמה שאני יכולה, מאיכה עדינה של החומר. כשמדברים שטחית, אסור שיהיה שטחי, כאילו... הכי שטחי שאתה יכול, מבחינתי, שהחומר אפילו יברח החוצה. ואז... ווליום? גם. לא משנה איזה חומר את שמה, אותה שיטת הזרקה. עוד טיפה. אוקיי, אין לי בורות פה, אז אני לא צריכה למלא מלמעלה. ו... אותו דבר צד שני. מאוד חשוב, העניין של שטחי גם כמויות קטנות מאוד. מאוד קטנות, כי אנחנו עדיין יכולים ללחוץ על הכלי דם גם מבחוץ. זו שיטת שפתיים שאתם יכולים לעשות על כל אחד, והיא נורא נורא קלה, והיא לא מצריכה איזושהי... מיומנות מטורפת, ואתם יכולים לרוץ איתה שנה, שנתיים, עד שתלמדו דברים קצת יותר מורכבים. אותו דבר כאן. זהו. איזה חומר היה קודם בשפתיים? לא, היא לא מוזרקת. היא לא מוזרקת בשפתיים. אפשר לזרוק. אני רוצה להראות לכם, להדגים לכם איך עושים, איך עושים קו לסת עם ווליום. אוקיי, נראית אש. ברגע שסימנתי את הקו לסת, זה חשוב נורא לסמן את הקו לסת. למה? כי בשכיבה אין קו לסת. אל תצפו לסרטט קו לסת בשכיבה, או מריונטות או נזלבי, על כל הפנים נהיות פלט כשבן אדם שוכב. אז לא להסתמך על מה שקורה כשהיא שוכבת, אלא כשהיא יושבת לסמן את הכל ואז לעשות. בסדר? זה ווליום. פתח כניסה מתחת לוי שיצרתי, מתחת לטקסס ג'וליין. אנחנו נשתדל לא לחורר לך את הפיישל ארטרי, אני ממש, ממש אשתדל. אתם יודעים לעבוד עם קנולות או שעוד לא כל כך? יופי, פגז. איפה הפתח שלי? הנה. אוקיי, עכשיו מה אמרנו על קו לסת? אנחנו רוצים לעבוד כמה שיותר שטחי, מבחינתי, הכי שטחי שאתם יכולים. תסתכלו איפה, באיזה עומק הקנולה שלי. זה ברמת הסאבסיז'ן. נכון שזה מעצבן, אבל התוצאה שלה תהיה מדהימה, הרבה יותר מאשר אם...
גם קחו בחשבון שבן אדם שהוזרק פעם יהיה לכם קשה יותר לעבור, כי יש כבר... קולגן? יש כבר פיברוזיס, כן. האמת שאולי עדיף, אפשר להשכיב אותה טיפה? כאן אולי 22, נכון? 22-50, או 70 אם אתם, או טיפה, או טיפה. זהו. תראו, זה ממש לפלס את הדרך. אם זה קשה לכם, תיכנסו שכבה אחת פנימה יותר. מה זה? מה אמרת? מה, הכל בסדר? מפלסת. פה עוד יש לך ילורונית. אם אתם מנסים לפלס דרך ילורונית, יהיה לכם קשה יותר. מאשר על פנים שהן נאיביות. זה אתם יודעים? תנסו לעשות לחי עם קנולה למישהי שכבר עשתה לחי, אתם תתקעו. עכשיו, פה אין נפילה של הג'אולס יותר מדי, אז אני יכולה בהחלט למלא את כל הפס הזה. אין לי אזור שאני צריכה למלא ממנו, ואם אני ממש ממש התחית, גם אין שום סיבה שאני אפגע בכלי דם. תראו איזה יכולת הרמה יש לדבר הזה. אני כאילו משפדת את זה פנימה כדי להגיע עד הסוף. מי שירוך הלכת שלו, אפשר בכלל לשבים. נכון. פשוט תעשו המשך שבים. נכון. פשוט עם שבים, כשמתחילים רק לעבוד עם קנולה, זה טיפה טיפה יותר קשה. זה כמו משות ארוך יותר בזה, זה כאילו טיפה יותר קשה לעשות לו מנוברים. אפשר בכיף עם 5, מקסימום אתם עושים עוד, עוד, עוד פתח כניסה. מסתובבים. אוקיי, אותו דבר קצת פה. תראו איזה יכולת יש לכם, אתם מצליחים לראות איך היא מרימה את הרקמה? זה כאילו, זה משהו שאין כמעט לאף חומר בשוק, את היכולת הזאת. ויצא לי כבר לעשות את זה עם לא מעט. אם יש שאלות, דברו. ואני רוצה את כל היתר פה בפינה. בדיוק פה. בחומר שהוא מתחבר על הרקמה גם אחרי שבוע, שבועיים, אפשר לעשות אותו ב... נכון, אפשר לעשות לו מולדין בכל שלב. היא לא תצליח, כי זה צריך כוח בשביל זה. גם עדיף לי שהיא לא תיגע. באופן כללי, כמה שפחות שהמטופלת תיתן לה שיעורי בית יותר טוב. אתם מתחילות לעשות כל מיני שטויות עם עצמם, ושלא נדע. אתם רוצים כבר שאני יושיב אותה שנייה? בואי, שבי שנייה. אני רוצה שתראו איך החומר פשוט יצא החוצה. המטרה שלנו זה שהוא יצא החוצה, זה שהוא יהיה שטחי מדי, כאילו. כי אני רוצה שהוא יהיה שטחי מדי, אני רוצה שהוא ייראה כמו עצם. צד השני, בוא נראה. אוקיי. לא רואים טוב? זה גם, לא, זה גם לא נוח שאת מותחת הצוואר, אז זה כאילו נראה אחרת. זה מזרק אחד, אגב. כמה מזרקים אתם צריכים בדרך כלל בשביל לעשות את ה-V הזה? שלוש. יפה, בהצלחה. אז זה גם עולה לכם יותר כסף וגם עולה לה יותר כסף. אני יכולה להגיד שמות של חומרים אחרים שזה לא עבד לי איתם? לפחות 5 או 6 ניסיונות שפשוט לא עבדו. עם כל זה שהג'י פריים גבוה. וזה חברות שיש להם חומרים אחרים פגז בתחומים אחרים. עם רסטילן ליפט לא הצלחתי להגיע לתוצאה כזאת, עם רוונס שייפ גם לא, עם רדיאס גם לא, עם פילמט גם לא, סטילאז' אני לא עובדת בכלל, אני לא אוהבת, אני גם לא עובדת עם ג'ווידרם, בקיצור אין לי עוד אופציות. אני כן עושה את זה עם סידנים אחרים מדי פעם, אבל זה כסף אחר, זה תקציב אחר.
וכשמישהי רוצה עם חומצות, אז זאת האופציה היחידה שלי. ואם היא אומרת לי, לא, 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 אני רוצה רסטילן, אני אומרת לו, אז לכי למישהו שעושה עם רסטילן, כי זה לא יוצא לי טוב. אני לא יודעת לעשות עם רסטילן ליפט, קו לסת מספיק יפה. אני אומרת לכם את זה... לא, רדיוס שטחי ככה בדיוק אותו דבר. שטחי. אבל באמת, זה ניסיון שלי, זה ניסיון שהוא שלי. כאילו, אני לא יודעת לעשות קו לסת כזה עם אף חומר אחר. נשאר לי עוד קצת חומר, שתבינו, נשאר לי עוד חומר מהקו לסת ההוא, שזה גם משהו ש... זווית, את צריכה לעשות בולוס או לא חומה? אני כמעט תמיד עושה בולוס בחיבור, כדי לחזק את הזווית. אז בדרך כלל כל החומר שנשאר לי, אני כאילו זורקת בדיוק באותה נקודה כדי... לא עושה גנשוט, כי זה מעלים לי... גנשוט זה שם קוד לבואו נבזבז חומר. בואו נזרוק בולוס, כי יש לנו חומר מיותר וכסף מיותר. אז מה שנשאר לך, את מכניסה בפינה? מה שנשאר לי, אני מכניסה בפינה. תראו, את העומק... אל תעשו קו לסת על העצם. למה לי? למה לי לקחת ארגזים של חומר ולחכות שהוא ירים את כל הרקמה למעלה, אם אני יכולה כבר לחסוך לי את כל המאמץ הזה ולשים אותו בדיוק איפה שאני צריכה. פה אני רוצה את הפרוטרוז'ן של העצם, אז פה אני גם אעשה אותה. בואו נלך עד הסוף, אוקיי. רגע, הוא נגמר, אני צריכה עוד אחד. יש לך בטוח עכשיו. זה ווליום. נכון. כן, כן, ווליום. שנייה. כשאתם עובדים נורא נורא שטחי ועם קאנו לגדולה, אין שום סיבה שתחוררו את הפיישל. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל אולי מורן תרצה, יתראה לכם אחר כך תמונות איך היא נראתה כשהיא יצאה מהפיסול קו לסת האחרון שלה, שזה כאב לב, באמת כאבי תופת גם. וגם אחרי שממיסים את הדבר הזה, נשאר איזה מין בור כזה בלחי שאת צריכה להסתובב איתו. נורא והיום. אז... תראה איזה יפה. תראה איזה יפה זה. אתם צריכים גם תראו כמה קצת של חומר, אני צריכה בשביל להגיע בדיוק לאותה תוצאה. אני אתן לכם גם עוד טיפ. ברגע שהחומר מוזרק שטחי מדי, במרכאות, כן, שטחי מדי, לילז לוקח יותר זמן לפרק אותו. ככל שתעבדו על הגוף, ככה הילז יהיה לו יותר קשה להגיע. אז איזה... אבל אין שם כלי דם. יהיה מאוד קשה לילז להגיע, נכון? כי הזרימה פחות טובה. נכון? אבל אחרי שבועיים זה משתלב טוב עם הרקמה? נראה פגז. לא יהיה לה קניקיה, גם עכשיו לא תהיה לך, כי אני עוד לא עשיתי מולדין. לא תהיה לך נקניקיה בשום שלב. זאת לא תהיה נקניקיה, זה יהיה מין פס עדין כזה של ילורונית, שיראה כמו עצם, כאילו, לא באמת, כן? כמו שעשיתי את הפס העדין הזה באף, שהוא אמור להיראות כמו עצם, אבל הוא בוי. בדיוק. זה מה שאני רוצה. אני רוצה ליצור הפרדה פיזית בין הלסת לסנטר. מה יהיה איתי? לצוואר, צוואר, כן, זה השם, זה השם. יש לנו את פנינה בחוץ, שצריכה לעשות שיקי עיניים ורוקות, אתם רוצים להחתים אותה ולצלם אותה שנייה? אני כמעט סיימתי. אני רוצה לראות לכם רק רקות ושיקי עיניים וזהו. מה זה? רקות החלות ירוק. יאללה, אני אמרתי, אני אביא לכם הכל, כמעט הכל. השיטה הזאת היא גם כאילו לצעירים וגם כאילו... בוודאי, לכולם. כל כך שטחי. תחשבי, הכל שטחי, תראו. ועכשיו אמרנו שפה בפינה אני רוצה לשים את יתר החומר כדי לחזק עוד יותר את הפינה. תכף תראו שאני אסיים ואני אעשה מולדין, לא יהיה לה שום גושים. גם בונוס שטחי? כן. כל העבודה שלי פה היא שטחית, כי אני רוצה שיראו את החומר. אני רוצה אותו בחוץ. בואי שבי ממוש, אני רוצה לעשות לך מולדין. תראו. נכון שזה לא אחיד. שנייה, אני מיישרת את זה. אבל תראו איזה יכולת יש למזרק המסכן הזה של ווליום
ליצור לכם פס מטורלל של קו לסת. זה משהו שלא נתקלתי בו, עם חומצות רגילות אחרות. איך הוא גאה? אוקיי? את לא מבינה איך זה יצא לך. אז אני מיישרת. זה חומר שהוא אפשר בכיף כאילו ליישר אותו. אימא לי, אני גמורה מזה, תראו. ואם היא שואלת אתכם אם לעשות עיסויים בבית, לא, אל תעשי כלום. שום, שום וכלום. פגז, זה אחד. שני מזרקים של הלורונית. בסדר? מה? לא, באותו רגע לא. כי אני רוצה לוודא שאין איסכמיה, כי אם יש איסכמיה, הקרח יחמיר לי אותה. רק שנייה. בעיה? מה? שירוגה. אחרי רבע שעה שאני יודעת שאין איסכמיה, לכי הביתה, תעשי מה שאת רוצה. טוב, הצד הזה יצא מושלם ממש. הו! הצד הזה יצא שלמות. זה היה הצד הבעייתי. עדין, יפה, רגע. וזה לא קו לסת שהוא קלאסי, זה קו לסת שקשה לעשות אותו. כי האור רווה ויש פה סאבקוטן. יש. זה לא פנים רזות ודקות עם אור נורא דק, אבל עם ציטוסיאל אפשר לעשות. יצא יפה, נכון?